את אור גדול. זה חשוב מאוד. חשוב מאוד, זה בכוונה, אבל אני יורד. בסדר יום. אני יודע לך מאוד אם תוכלי לחוות את זה. תודה. כתרון האור מן החושך, איזה נשמה. תודה רבה. שנשמור אותך. עכשיו אני רואה את כולכם מוארים. לרבי שמעון בר יוחאי, שהוא באמת מלווה אותנו, מלווה גם הרבה מה, בעצם ממה שאני מביא, זה בעצם יושב על התורה המופלאה שרבי שמעון בר יוחאי בעצם הוריד לעולם. באמת פלא גדול, זה מתנה גדולה. ובאמת מתנה גדולה. אז אנחנו קצת ננשום למען השם. מי שרוצה יכול לעצום עיניים, מי שרוצה יכול לפתוח אותם. אפשר פשוט לנשום. אפשר לסגור את הדלת של עזרת נשים. תודה רבה. תודה רבה. אז אפשר להכניס ככה אוויר. דרך הנחיריים, למלא את חלל הראש באוויר חדש, בתודעה חדשה, בחמצן חדש. בנשימה חדשה, להעריך את כוח הנשימה שיש לנו. ממש לוודא שכל האזורים בחלל הראש מתמלאים באוויר. לא נשאר חלק נידח, כי לא יידח ממנו נידח. לתת תשומת לב לכל האיברים שמתגלים החוצה, לתת להם דווקא תשומת לב מבפנים. לגלגל העיניים, להמשיך להעביר מבפנים. נשים פנימה דרך האף, נכנס דרך חלל הגולגולת אל העיניים, יקיף אותם באוויר מבפנים החוצה. גל עיניי והביט הנפלאות מתורתך. גל הוא גלגל, כך אומר הזוהר, גלגל העין, מתמלא באוויר חדש.
עכשיו האוויר נכנס מהנחיריים ויוצא מהפה, מחדש את הפה באוויר חדש. שנכנס בנחיריים ולחדש גם את האוויר דרך הכניסה שלו, ולאט לאט האוויר הזה מתפשט אל כל חלקי הגוף, לכל איברי הגוף העליונים והתחתונים. באופן טבעי הוא פשוט נמשך לזרועות, לזרוע ימין ולזרוע שמאל. אז הגוף, אוויר חדש. המשיך, האוויר ממשיך דרך עמוד השדרה אל הרגליים ואל האגן, חדש אותם באוויר חדש, צלול, את כל המערכת התחתונה. אם יש איזה איבר שלא נעים לו, לא נוח לו, אני ממשיך אליו נשימה עכשיו. יש לו כאב, אני ממשיך לו את הנשימה עכשיו. יש מישהו שנפטר, אני ממשיך לו את הנשימה עכשיו לעילוי נשמתו. ממשיכים את הנשימה אל הקרקע, אל האדמה, מורידים אותה עד האדמה, להיות יותר בנוכחות, יותר בהתכווננות, יותר פשוטים, יותר אמיתיים, יותר ישירים. מי שרוצה אפשר לפתוח את העיניים. חברים וחברות, זכות גדולה. אז אנחנו מקדישים את הלימוד היום לרבי שמעון בר יוחאי. בעצם ספר הזוהר הוא מתגלגל במהלך השנים. והוא עוסק במילה הזאת גם כן, שנקראת זוהר, והמשכילים יזהירו כזוהר הרקיע. ככה מובא בכמה וכמה פרשות. המשכילים אלה רבי שמעון וחבריו, שיודעים בעצם לבטא בדיבור דברים שאנחנו מרגישים וקשה בעצם לדבר אותם. רבי שמעון בעצם הוא הביא נקודה מאוד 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 יקרה, מאוד מאוד יקרה לעולם התורה וגם לחיים. פנימיות התורה, הוא בעצם הביא את פנימיות התורה, אבל הוא הביא בעצם מושג פנימיות התורה, הוא לפעמים קצת אמורפי כזה, קשה להבין מה הכוונה. אני חושב שזה מתבטא מאוד במילה חיים. רבי שמעון בר יוחאי, הוא הביא איתו חיים. פלא גדול. כל הזוהר הוא בעצם נוגע בנקודת החיים, חיבור של זוגיות, חיבור של אמת, חיבור של כנות. כל המעבר בין העולמות, מעבר של
שלום עליכם, של כהן, כהן הגבר ואישה. ראה חיים עם אישה אשר אהבת. כוח שרשפי בעצם מגלה, הוא בעצם כוח מאוד מאוד גדול של, של, של חיים, חיים שיש בהם אהבה. ראה חיים עם אישה אשר אהבת. הוא מלמד אותנו את סוד החיים, פלא גדול. וככה מובא, שלום עליכם. אני רציתי להתחיל דווקא במעשה של, לפני שניגע בנקודה הזאת של החיים, במעשה שרבי שמעון הוא נפטר ביום האחרון של החיים שלו, זה נקרא ההידרה זוטה, הכינוס הקטן. הידרה זה גם גורן ש, של חיטה, שלום עליכם. הם עשו בעצם כינוס של חברים ביום האחרון שהוא נפטר, והוא ידע שהוא הולך להיפטר מן העולם, ולפי מסורת הוא נפטר בלג בעומר. הוא ידע שהוא הולך להיפטר מן העולם, הוא הושיב את התלמידים הכי קרובים אליו סביבו, ישב שם רבי אלעזר הבן שלו מצד אחד, אמר לו: אלעזר בני, אתה תחזור במלל, בדיבור על מה שאני אומר, אני רוצה שתחזור אחריי בלחישה. וישב איתו רבי אבא, שהוא כותב ספר הזוהר, אמר לו: רבי אבא, אתה תכתוב מה שאני אגיד. רבי אבא ישב וכתב, בעצם הראש שלו היה מורכן כלפי הכתיבה, פשוט ישב וכתב. ורבי שמעון באותו יום אמר: אני הולך להגיד דברים שלא אמרתי אותם אף פעם, כי אני רוצה לעלות לעולם העליון בלי בושה שיש משהו שלא הבאתי אותו, שהיה בתוכי ורציתי להביא ולא הבאתי אותו. הוא מתחיל לספר להם סודות שהוא בעצם לא גילה אותם לפני זה. שלום עליכם. הוא מבקש שיקראו לאחד מהתלמידים שלו, רבי יצחק. רבי יצחק הוא מובא במקום אחר, בסיפור אחר, שהוא היה אחד מהתלמידים של רשב"י, והוא מלאך המוות, יום אחד הוא קלט שמלאך המוות הוא רוצה לאכול אותו, מה שנקרא. הוא בא לבית של רבי שמעון, ורבי שמעון הכניס אותו, והצליח להשאיר את מלאך המוות בחוץ, וכל עוד בעצם רבי יצחק ישב עם רבי שמעון, אז מלאך המוות לא יכול לקחת את הנשמה שלו. והוא אמר רבי שמעון לעולמות העליונים: אני ערב לרבי יצחק שכל עוד אני חי, הוא חי. אמר רבי שמעון: תקראו לרבי יצחק שיפרד במשפחה שלו, כי אנחנו הולכים להיפטר, נמשיך הלאה. מדהים ההסתכלות של רבי שמעון ככה על החיים. וככה הם מתחילים לעבור שם נקודה מאוד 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 רצינית של גילויים, של סוד. ובסוף בסוף היום הוא עוד מגלה להם כמה סודות על פסוק שנקרא: כי שם ציווה השם את הברכה, חיים עד העולם. רבי אבא הוא בא לכתוב את המילה חיים, כי הוא מכיר את הפסוק הזה בעל פה. כי שם ציווה השם את הברכה. רבי שמעון אמר: כי שם ציווה השם את הברכה. הוא דיבר מאוד מאוד לאט, ורבי אבא הוא כבר בא לכתוב את המילה חיים, והוא לא שומע שרבי שמעון אומר חיים. הוא נבהל, הוא מפחד להרים את הראש שלו. ואז הוא שומע איזה כרוז, איזה קול אלוקי שמתפלל על רבי שמעון שיחיה. אומר פסוק, אני כתוב לי הפסוק הזה, אני אקרא אותו רגע. הפסוק הזה: אורך ימים ושנות חיים תוסיפו לך, יוסיפו לך. הפסוק הזה. אז הוא אומר: יופי, הוא בעצם יש לו תקנה גדולה, הוא הולך לחיות. בעצם הוא שמע איזה קול שמימי שמבקש שהוא יחיה, ואז פתאום מגיע איזה קול אחר שמימי שאומר: נתת לו כבר חיים. אז הוא מבין שכבר רבי שמעון כבר קיבל את החיים שלו, כבר פעם אחרת שהוא היה חולה וניצל. הוא מבין בעצם שמגיע הסוף של רבי שמעון, ורבי שמעון בעצם יוצא את נשמתו במילה חיים. פלא גדול. יש כל מיני סיפורים על, על אנשים גדולים שממש ניסו לשים לב באיזה מילה יצאה נשמתם.
רבי עקיבא נשמתו יצא באחד, רבי אליעזר בן אורקנוס נשמתו יצא בטהור, אבל רבי שמעון הוא בא להביא משהו אחר לעולם, נשמתו יצא בחיים, כי בעצם זה כל מה שהוא בא להביא. כי חיים זה בעצם התיקון העמוק למוות, פלא גדול. לא המתים יעללויה, ככה אומר רבי שמעון בהתחלה של הכינוס הזה, ולא כל יורד אדומה, לא המתים, הוא מגלה שיש אנשים חיים מתים. זאת אומרת, כשאני מת, אני בעצם לא מביא את הייעוד שלי, אני לא מביא את האמירה שלי, אז אני גם בעצם לא יוצר מציאות של עלייה. גם לא כל יורד אדומה. בן אדם שנמצא כן בחוויית הסבל, כי יש מדרגה שאני מת, כשאני מת אני לא חווה סבל. אני בעצם חושב שככה החיים אמורים להיות. מתים. אבל יש לי גם מציאות שנקראת יורדי דומה, שאני פשוט ירדתי למקום שאני לא מאמין בדיבור שלי. אני דומם, יורדי דומה. אני בעצם ירדתי לאיזו נקודה שאני פשוט לא מאמין שהדיבור שלי יכול לעזור במשהו, אז אני פשוט שותק. אני עובר סבל מאוד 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 גדול, ואני לא מאמין לו, אז אני לא מדבר אותו. יורדי דומה. אבל יש את אלה שנקראים חיים. ורבי שמעון בעצם, התרגול שהוא מתרגל, הוא מביא לתרגל אותנו, זה בעצם תרגול של להיות חי. תהיה חי. אחרי שהוא הסתלק, אז חברים, התלמידים אמרו, עכשיו מה נעשה? כי החיה תלך מבינינו. כיוון שרבי שמעון, שהוא היה בעצם מביא איתו את כוח החיים, עוצמת החיים בצורה מאוד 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 גדולה, אז עכשיו שהלכת, אז בעצם כוח החיה הוא ילך מאיתנו, כי בעצם כוח החיה הוא מתגלה בתוכי כשאני חי, עוצמת החיים שלי, של כל אחד מאיתנו. בעצם כוח החיים הוא כוח שאני ממש צריך לתרגל אותו. הוא לא בא לי באופן טבעי, זה נשמע נורא נורא מוזר, כי זה נראה שבעצם להיות חי זה טבעי, בעצם אתה פשוט מכניס אוויר, מוציא אותו, וזה מסתדר הסיפור. הלב דופק, אז זה אומר שאני חי. אבל באמת להיות חי זה הרבה יותר, זה הרבה יותר מורכב. מה שבעצם יצור אחר מאשר אדם מקבל את זה בילטין כשהוא נולד, הוא נקרא בעל חיים. זאת מדרגה אצל בן אדם, מדרגה מאוד מאוד גבוהה, להיות בעלי חיים. היא רצון שנזכה להיות בעלי חיים. מה? אני חושב שברגע שנהיה בעלי חיים, אז אנחנו... אני חושב ש... אני חושב שאם אנחנו נהיה בעלי חיים, זה יהיה רק חיים טובים. כן. מה? אז אני עכשיו אסביר את זה בזאת השם. שאלה טובה את שואלת, אבל... זאת אומרת, יש חיים לא טובים גם כן. יש חיים טובים, אז אני אסביר יותר. יש בעצם אני יכול... יש איברים בתוכנו שהם פשוט יכולים להיות לא מתפקדים. יש תכונות נפשיות בתוכי שיכולות במשך שנים לא לתפקד. אני לא זוכר בעצם איך זה בכלל, איך זה לאהוב, איך זה להיות שמח. בעצם המושג חיים אצל בני אדם והמושג קדושה זה אותו דבר. כן? בעצם כשאני חי, אז זה עושה את העבודה. כל הנקודה פה זה האם אני בעצם סומך על המבנה הבסיסי שהבורא נטע בתוכי, על התכונות, על האישיות שלי. זה לא אומר שאין לי חסרונות, אבל זה אומר שהמקומות של פצעי הילדות, המקומות בעצם שהם, קיבלתי שם מקומות של כאב, אלה מקומות שבאותו רגע שנשרטתי, באותו רגע עצמו מתתי, ממש. זאת אומרת, זה לא שאני קיבלתי איזה פציעה ואני ממשיך לחיות איתה, לא. מקום שנפצעתי בתוכו, זה מקום שבאותו רגע אני קפאתי באותה נקודה. אם זה משהו שהוא
יותר מורגש או פחות מורגש, אני יותר יכול לחיות איתו בגלל שיש לי בעצם עוד, יש איבר אחד שהוא בעצם נפגע, אבל יש עוד המון המון איברים שאיתם אני מתפקד ואני חי. יש צינור שנסתם, אבל יש צינורות אחרים שאיתם אני חי. אני יכול למצוא את עצמי בעצם חי בכמות החיים שהיא מעית ממה שיכולתי לחיות. ואם הייתי יכול לחיות, אז בעצם משהו שם היה נראה אחרת בחיים שלי. הרבה דברים בחיים שאני, בעצם הרבה מהחיפושים שלי, הם קשורים לנקודה של החיים. בעצם מה שרבי שמעון הוא מגלה לנו בזוהר, זה שכל המקומות בחיים שהם עצורים בתוכי, הם מגיעים מהיעדר של חיים. ממש ככה. מהיעדר של חיים. ותורת הסוד, פנימיות, היא בעצם באה לגלות לי את החיים שמתחבאים בתוכי. את החיים שמתחבאים בתוכי. זה פלא גדול. ככל שאני מעמיק בנקודה, אז אני מגלה בעצם מה מחיה אותי. מה מחיה אותי. מה מחיה אותי. יש המון המון דברים שבעצם כמו עטיפות של החיות הזאת, שמונעים ממני לא לחיות. כמו נימוס. או כמו כל מיני דברים שבהם אני בא בשם המוסר או בשם הדת. אני יכול למצוא את עצמי בשם הדתיות לא חי. זה נורא לא נעים להאשים את הקדוש ברוך הוא בזה שאני לא חי. אבל זה באמת קורה כי אני עוד לא מצאתי את הדיאלוג הנכון שלי מולו או מול הסביבה או מול החברה. בעצם יש לי איזה קריאה לתרגול חדש איך להיות אדם חי. פלא גדול. קודם כל, אני מבקש את הבקשה העמוקה לגלות באיזה מקומות אני מת. ככל שאני מזהה מקומות של חיים, אז אני גם מזהה מקומות שיש בהם מוות, ממש מוות, שבהם אני פשוט לא חי, אני לא מתרגש, אני מתנגד. אני קורבן, אני מקופח, אני צודק. ואז אני מפנה את השאלה הזאת מול התכונה הזאת שאני קולט שאני נמצא איתה כל כך הרבה חלקים מהיום, ואני אומר, זה חיים? זה לא חיים הדבר הזה. כמה סבל נמצא ביום אחד בחיים שלי? כמה סבל? כשילד מגיע לעולם יש לו איזו עוצמת חיים מדהימה. מדהימה. הוא מסתובב כמו איזה יצור כזה נפלא, עם עוצמת חיים מאוד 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 רצינית. והוא מתחיל לעבור דברים, דבר דבר, מתחיל לאט לאט לדבר עם עיניים גדולות, מתחיל לקרוא בשמות לכל מיני דברים כמו האדם הראשון, זה זה וזה זה וזה זה, פלא גדול, ויקרא להם בשמות. ופתאום הוא חוטף איזה נוגרה אחת לתוך הבטן. ופתאום נבהל מהחיים שהוא היה אמור לגלות. החיים שלו מגיעים בהתחלה באיזה אמון מוחלט, איזה טראסט מאוד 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 רציני, ופתאום הוא נפצע או קיבל איזה קביעה, או קיבל איזה צווחה או איזה גערה מאיזה אמא או אבא או איזה גננת או איזה גנן. פתאום הוא לומד שהוא צריך לשבת על הכיסא ולשלב ידיים. הגב שלו לא כל כך נעים לו לשבת על הכיסא ולשלב ידיים, אבל ככה הגננת אמרה. גילה שיש איזה מין התניה כזאת שכשהוא עושה מה שהגננת אומרת אז הוא בן אדם טוב, וכשהוא לא עושה מה שהיא אומרת הוא בן אדם רע. והנה פתאום, אם הייתי עם כאלה עוצמות חיים בגיל שנתיים, אז בגיל שלוש כבר משהו שם ירד. בגיל ארבע פתאום נהיה איזה בגרות כזאת עם העיניים, ובגיל חמש הוא כבר נהיה זקן שכבר ראה חיים. פתאום נהיית כבדות כזאת. אנחנו מוצאים את עצמנו כבר בגיל 20, 30, כבדים, עייפים, כבר בלי אנרגיה, בלי יכולת לזוז. איפה כל העוצמה הזאת שהייתה? לאיפה זה הלך? מה? נכון. נכון. הגננת אומרת לו לשלב ידיים ולשבת, כי זה מה
סדר בכל הסבל וכל הבלגן הזה. נכון, זה דרך, אתה צודק מה שאתה אומר, אתה נוגע פה לנקודה חשובה. כי הגננת בעצם מה שהיא אומרת, היא רוצה לעזור לו, היא אומרת, אי אפשר עם כל העוצמות האלה שלך, בוא נעזור לך. אתה צודק, באמת אתה צודק, שגם הצד השני הוא שיש התמודדות לא פשוטה לגלות את עוצמת החיים שלנו. אני אומר את זה בצחוק, אבל באמת אתה צודק, כי זה באמת שיקול לא פשוט. אני אומר את זה גם כהורה שיודע גם לרצות לחיות וגם יודע גם לצערי לחבות את הילדים. אבל זה רק בגלל שהמקומות האלה עדיין לא, עוד לא זכו להיות מתוקנים אצלי לגמרי. אבל כשאני רואה עוצמות חיים, אני יכול כל כך לפחד ולעצור אותם, שהגננת הזאת היא בעצם תלמד אותו איך לשבת יפה על הכיסא, ובגיל יותר מבוגר היא תיתן לו בחיוך נחמד איזה כדור טוב, תגיד לו זה משהו משהו, אתה לוקח איזה אחד כזה בבוקר ואחד בצהריים, הוא עושה אותך מה זה רגוע, באמת. הילד יש לו עוצמות חיים. ועוצמות חיים זה דבר מדהים. אנחנו צריכים לדעת איך להתמודד איתם, ואנחנו חלק מהעניין שאנחנו נולדים, זה לא במקרה אתה צודק. גם החיים עצמם, גם אם לא הייתה גננת, וגם אם לא היה גנן, וגם אם לא היה הורה, הייתי מקבל את הפידבק הזה מהחיים. זאת אומרת, הייתי משחק עם אש וחוטף ממנו קביעה. כי אני עוד לא יודע איך לעבוד עם עוצמת החיים שלי. המקום של הפצע, של הפיצי ילדות, הוא לא בדיעבד, הוא חלק מהמבנה של הבריאה. הקדוש ברוך הוא, בבריאת העולם, הוא ברא עולמות, עולם שבור. אנחנו יושבים בעצם על עולם שיושב על תשתית של עולמות שבורים, של סדק, של שברון. זה חלק מהנהגת הבורא, שיהיה בעצם מציאות שהיא קורית, היא קורית שמה. אנחנו בעצם מצד ההורים מנסים, הבקשה העמוקה זה כמה שיותר לאפשר לילד שיהיה חי, אבל שיהיה חי בצורה שהיא לא הורסת לא אותו ולא את הסביבה. פתאום הגיע איזה ילד, טרזן כזה, שובר רוח שערה, אש מתלקחת וענן כבד, ובעצם זה באמת מאתגר מאוד לדעת איך מצד אחד לא מחבים את העוצמות האלה, ואיך מצד שני מאפשרים להם להיות בלי להרוס את עצמו ואת הסביבה, שזה בעצם הנקודה שאתה נגעת בה, שזה באמת נקודה עמוקה מאוד ואמיתית. ואני בעצם כאדם בוגר מסתכל על הילד הזה, ואני אומר יש כמה וכמה דברים שאני רוצה לרפא אותם במהות, כמה וכמה דברים שאני יכול להחזיר לעצמי את כוחות החיים האלה בצורה זו או אחרת. להחזיר לעצמי בעצם את מה שנלקח ממני, את הימים שעברו עליי בחושך, את המקומות בעצם שהם בתקופות ארוכות של כאב היו שם. ויש לי אפשרות להחזיר חלקים גדולים בנפש שהלכו לאיבוד. בעצם עם הרצון ליצור אותי אדם מסודר, אז בעצם יצא שם הרבה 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 כאב. יש גם דרכים אחרות להתמודד עם עוצמות. אנחנו, קשה לנו בעצם לדעת אותם כהורים על ההתחלה, אנחנו בדרך כלל לומדים אותם אחרי שאנחנו כבר עושים הרבה נזקים. לפחות אני יכול להגיד גם על עצמי את הדבר הזה, אבל ככל שאני יותר גמיש בלמידה, אז אני יכול גם למנוע נזקים מהילדים שלי, וגם בעיקר לעבור ריפוי עמוק מול החיים של עצמי. זאת אומרת שאני מגלה שהכבדות הזאת, או המקומות האלה שאליהם אני בעצם הולך, כשאני מזהה חיים, הם אלה מה שיושב עליי. אני אומר מה שהיה היה. אני לא בא עכשיו לצאת למסע נגד מישהו. אתחיל להתקשר למורה שלי בכיתה ג' ואני אגיד לו, תקשיב, אתה דפקת לי את החיים אתה. העמדת אותי בפינה ואני זוכר לך את זה. נראה לי הוא יבהל מזה. זה לא הנקודה. הנקודה פה בעצם, מה? הוא היה רק שליח. היה שליח, כן. שליח נפלא. אז בעצם אני יכול אבל היום לקחת את הנקודה הזאת ולראות מי אני באמת. איך אני היום פוגש את העוצמות שלי מחדש מתוך מקום שהוא לומד לעבוד איתם. זה פלא גדול. וזה נקרא מקום
של בנייה חדשה, של בניית חיים. בעצם אני יכול לזהות שבמערכת יחסים אני נהיה כל כך רגיש שאני פשוט נהיה הנביא של הבן זוג שלי. אני ממש נהיה הנביא שלו, אני יודע עוד משהו, תרם יקראו ואני אענה. הוא עוד לא חושב משהו וכבר אני מבין מה הוא חושב, אני כבר מבין שהוא נפגע ממני. אתה נפגעת ממני. לא, לא נפגעתי. אתה נפגעת, לא נפגעת. אתה נפגעת, טוב, אולי קצת ככה, עכשיו שאתה אומר משהו. אתה צודק. לא שמתי לב שנפגעתי, אלא עכשיו שאתה אומר. עכשיו גם נפגעת, טוב, תעזוב אותי בשקט. הרקת אותי. תן לי להיפגע בשקט, זה עניין אישי שלי. תן ליהודי להיפגע. אני מזהה כל מיני מקומות שהם בעצם הפחד מהחיים שלא מאפשר להיות חי. אני מזהה שאני קורבן עדיין, שאני עדיין מקופח. או שאני בלחץ ובחרדה שהבן אדם שלידי יעזוב אותי, אז אני פשוט גורם לו לעזוב אותי כבר מראש. אני עושה פשוט את כל מה שאני יכול כדי שהוא יעזוב אותי. או שאני מרחיק ממני כל מי שנסה להתקרב אליי. אני מזהה שכל המערכות יחסים האלה הם בעצם מערכות יחסים שהתפתחו אצלי באופן לא מודע, והם נהיו התרגום שלי לחיים. אבל אני מגלה שאני בעצם יורד לדומה. אני בעצם לא אמרתי מילה אחת של חיים. אני בדממה של חיים מאז תחילת הקשר הזה. הבן אדם הזה שלידי בכלל לא מכיר אותי, כי אני עוד לא מספיק מעיז להביא את עצמי. בעיקרון כן, בעיקרון כן, הפחדים כן. הנה אני כבר כמעט לא השתמשתי במיקרופון אחרי שבוע שעבר, הבנתי שהוא יחשמל אותי. אנחנו בעצם יוצאים עם כל מיני מסקנות שהן בעצם מסקנות גורפות. היה אסון מאוד מאוד גדול, מאוד מאוד גדול וכואב, בסופה האחרונה, שכל אחד הרגיש את זה על בשרו, וכאב, וכאב, וכאב. ומיד המסקנה שאני יוצא איתה, טוב, זה פשוט לא טוב לטייל. זה בטח המסקנה הטובה שצריך לצאת מכזה דבר. זאת לא המסקנה שקורית, שאמורה לקרות, כשעובר עליי כאב. כשעובר עליי כאב זה אומר שעבר עליי כאב, אני צריך להירפא ממנו במקום מסוים. אבל כשהמסקנה שלי היא בעצם נימנע ממפגש עם חיים, זה אומר שאני לא חי. איך אני מגדיר חיים במערכת זוגית? זה פשוט חי. זה נושם. זה מדבר את זה. זה לומד לאהוב. וכשאני מגלה שבעצם חצי ממערכת הזוגית שלי הולכת על ויכוחים, או על מאבקי כוח, או על ניסיון נואש לשנות את הבן אדם שלידי, אני מבין שחיים אין פה. איך אני מתייחס לחיים ביני לבין עצמי? אני לומד לאהוב. לאט לאט אני רוצה את יותר ויותר אוהב, יותר ויותר חי. אבל אני מגלה שאני מלא באשמה על כל מה שאני לא. אני לא כזה, ואני לא כזה, ואני לא כזה. ושמתי לעצמי איזה מערכת לוז מיוחדת לחיים שלי, ואני כבר בפיגור של 5 שנים מכל מה שבאתי לעשות. אשתי קוראת לזה צדיקי לוז. פלא גדול. היא מפחדת שתחיית המתים זה יהיה מעצם הלוז, שנצטרך פתאום לעמוד בזמנים, כי גם אשתי וגם אני לא כל כך צדיקי לוז. באמת המקום הזה הוא מקום שמבקש ממני לחזור לנקודת החיים. וזה מאוד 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 עמוק. זה בעצם מסע עומק. רבי שמעון בר יוחאי הוא מזמין אותנו למסע עומק. זהו, הזוהר כבר נכתב. הזוהר נאמר ונכתב, כבר אין דרך אחורה. אין דרך בעצם להפסיד את החיים שמחכים לנו. כי אנחנו יודעים שיש משהו אמיתי ואוהב שמחכה לי במערכת היחסים שלי. עם עצמי, עם הקדוש ברוך הוא, עם האנשים שלידי. במערכות העבודה שלי, ויש אפשרות להגיע למקום הזה. יש חיים בעולם. זה שאני לא חי אותם עדיין ב-24 שעות שלי, של היממה, זה לא אומר שזה לא קיים. זה קיים, וזה מחכה לכל אחד ואחת מאיתנו. רבי שמעון הוא מביא את המילים האלה ששרתי אותם בשיר בהתחלה, בעי חיבורה
יפקון בי מנגלותה. הוא אומר להם, בזה החיבור יצאו בו מהגלות, על ידי החיבור של ספר הזוהר יצאו מהגלות, אבל בעצם החיבור זה גם כן בכלל מה שרבי שמעון עצמו מביא. אני לא צריך להיות בעצם מאסטר בספר הזוהר כדי להיות בחיבור. אבל אם אני לומד להיות בחיבור, החומר שאני עוסק בו זה זוהר טהור, ממש ככה. כשבן אדם זוכה להיות בחיבור עם בן אדם, הספר הזוהר נאמר ביניהם, נאמרים שם עומקים אחרים. התורה מקבלת עומק אחר כשאני טועם טעם של חיים, זה פלא גדול. מובא בספר אידרא רבא, זה גם היה כינוס, לפני הכינוס הקטן היה את הכינוס הגדול, הם היו כינוסים מאוד מאוד משמעותיים. חלק מהכינוסים האלה היו בעצם אנשים שנפטרו תוך כדי הכינוס עצמו. זה היה כינוסים קיומיים, גם בעצם בכינוס הקטן, רבי שמעון ורבי יצחק נפטרו שם תוך כדי, הם פשוט מתו תוך כדי אמירת התורה. באידרא רבא, רבי שמעון אומר, עד מתי נשב על עמוד אחד? כך הוא אומר, פירוש הדבר. העולם נברא, היה בעצם עולמות שנקראים עולמות התוהו, עולמות שבורים. עולמות התוהו הם יושבים על עמוד אחד. עולם התיקון יושב על שלושה עמודים. חסד, גבורה ותפארת. עולם התיקון הביא איתו את שלושת העמודים האלה. כשנבנה בית המקדש, פתאום התחברו שלושת העמודים האלה ונוצר מה שאנחנו קוראים דיאלוג. עמוד אחד זה בעצם אומר, אני רואה את כל המציאות מהזווית שלי. הדברים מאוד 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 דיכוטומיים, אני לא במודעות. עובר משהו, ומה שעובר זה מה שנמצא. שלושה עמודים זה בעצם אומר, יש פה דיאלוג, יש פה אותך, אותי ואת מה שבינינו. פלא גדול. כשנחרב בית המקדש, חזר העולם להיות על עמוד אחד. ואז רבי שמעון בר יוחאי אמר, בוא נעשה תיקון לעולם, ניתן התבוננות חדשה לחיים, התבוננות שמאפשרת בחזרה שלושה עמודים. כתוב בפרקי אבות, על שלושה דברים העולם עומד, על התורה ועל העבודה ועל גמילות חסדים. שלושת העמודים האלה הם בעצם עמודי העולם. בזמן התור, כשאני בעולם התור, אז מסתלק ממני העמוד שנקרא תורה ועמוד שנקרא עבודה, ונשאר רק גמילות חסדים. כמו שכתוב, כי אמרתי, עולם חסד ייבנה. אני נשאר על עמוד החסד. פירוש הדבר עמוד החסד, אני אסביר את זה. עמוד החסד זה בעצם אומר שנקודת החיים שלי, חסד והיא בלי עבודה. היא בלי עבודה, אני בעצם לא לומד עדיין איך אני מתרגל חיים. יש בעצם לחיות ויש לתרגל חיים. חיים, אם אני רוצה לחיות, אני צריך לדעת לתרגל חיים, ממש ככה. חיים זה דבר שאם אני רוצה לפתח אותו, אני לומד לתרגל אותו, ממש. עמוד של חסד בעצם אומר שיש לי כל מיני מתנות שהן מתנות של חיים. פתאום התאהבתי. איזה מתנה זה להתאהב. כל מערכת ההורמונים עולה בצורה מטורפת. אני מרגיש חכם יותר, שמח יותר, בהורות יותר. דברים לא מעצבנים אותי, אני כבר לא כפייתי. אני מסתדר בכל מיני מצבים מסוימים. התאהבתי, חיים, אבל מה? זה חסד, מתנה. ואז ההורמונים האלה חוזרים להיות שקטים. אני פתאום רואה נכוחה את המציאות. אני חוזר להיות עצבני. חוזר להיות כפייתי, חוזר להיות מדוחדך, מלנכולי אפילו, אין לי כוח לקום בבוקר. גם בצהריים אין לי כוח, אבל יש לי איזה משהו של עבודה, אני חייב לקום. עבדה ממני מתנת החיים. בעצם החיים שלי עובדים על עמוד אחד, עמוד החסד. עמוד החסד אומר, כשטוב לי, אז טוב לי, כשרע לי, אז ממש רע לי. ממש. זה אומר שאני מתפקד על עמוד אחד, על עמוד של חסדים. אני נתון לחסדי הבורא. מצב כזה, הגאון מבין להגרה, שהוא היה
שהיה בעצם, הוא היה בעצם נגע באיזה נקודת פירושים עמוקה מאוד לזוהר. הוא מביא שהמצב הזה שאני עומד רק על עמוד אחד, על עמוד של חסד, זה מצב שנקרא ספיחין. אלוהים, הקדוש ברוך הוא, כשהוא בעצם אדם וחווה היו בגן עדן, אז התפקיד שלהם היה לעובדה ולשומרה. זאת אומרת, הוא לימד אותם איך לתרגל, לעבוד עם האור, פלא גדול. לתרגל חיים, זה נקרא לעובדה או לשומרה, פלא גדול. ומאז שבעצם איבדנו את התרגול הזה, כשאני מאבד את התרגול שנקרא לעובדה או לשומרה, אז אני בעצם נהנה מספיחין. ספיחין זה בעצם אומר שהגיע איזה דבורה וינקה מאיזה פרח, ואז נפל האבקה הזאת על האדמה, ופתאום צמח איזה משהו מגניב כזה מהאדמה, ובא הרוח והגיע גשם, וככה גם לגבי פירות, וככה גם לגבי כל מיני שאר דברים, זה נקרא עולם של חסד. דברים קורים איכשהו. אני מזהה איזה כישרון מסוים, הכישרון הזה מופיע דרכי, ואז הוא הולך. אני בעצם לא מצליח לתעל את הדברים לרמת בנייה של חיים. אני פוגש איזה זוגיות, אני מתאהב, אני שמח, הדברים הולכים מדהים, עד שהם פתאום לא הולכים מדהים, ואז אני קולט שאין לי מה לעשות עם זה, כי זה פשוט היה פה. זה המשיך. אני בעצם מוצא את עצמי כמו צופה בחיים של עצמי. תודה רבה, השם יברך אותך. תודה רבה. אני מזהה שאני כמו צופה על החיים של עצמי. אני לא מצליח להיות במציאות שאני שותף לסרט הזה. מה שקורה לי זה מה שקורה לי. אני נהיה קורבן, אז ברור שהתוצאה שתהיה זה שאני אהיה קורבן, בגלל שאני מציאות היא נגדי עכשיו. זה נורא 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 פגע בי, אז ודאי שאני אהיה קורבן. הכי טבעי זה שאחרי שמישהו פגע בי, אני לא אדבר איתו שלושה ימים. עד שהוא ישאל אותי מה קרה. אז אני אגיד, מה קרה? מה קרה? אני אגיד לך מה קרה. לא שמת לב ששלושה ימים אני לא מדבר איתך? לא, אני ראש בלט, אני לא שמת לב לכלום, אני מצטער. לא שמתי לב. בעצם אני מזהה שאת תשומת הלב שלי מנסה לקבל בדרכים עקיפות בכל מיני צורות כאלה ואחרות, ששכחתי איך לקבל אהבה של חיים. העבודה שאני עובד בעצם בעזרת שלושת העמודים שרבי שמעון בעצם מגלה אותם, עמוד התורה, עמוד העבודה ועמוד גמילות חסדים. נכון, גמילות חסדים זה חזק. כשיצאו תלמידיו של רבי יוחנן בן זכאי, נחרב בית המקדש, אמרו לו, הוא ראה אותם בוכים, אמר להם, עדיין נשאר גמילות חסדים. העולם יצליח להתגלגל, כי יש גמילות חסדים. הכוונה גמילות חסדים זה לא רק גמילות חסדים שלנו אחד כלפי השני, זה של הנהגת הבורא כלפינו. עדיין איכשהו הדברים מתפקדים, איכשהו בני אדם גדלים, אנחנו בעצם מצליחים לצמוח, אבל הכל בחסדים. וברגע שאני מצליח לפתח עבודה מודעת, אני מתחיל לשתף שלושה עמודים. על שלושה דברים העולם עומד, על התורה ועל העבודה ועל גמילות חסדים. זה מרומז במאמר הקדמה לתיקוני הזוהר שנקראת פתח אליהו הנביא ואמר. זה מאמר שאומרים אותו בבתי כנסת ספרדים בעיקר לפני מלכה ושחרית. הוא מביא שם דיבור על שלושת הקווים של הספירות, עמוד הימני, עמוד השמאלי ועמוד האמצעי. הספירות הן מתחלקות, אנחנו מכירים אותן שמתחלקות ל-10 ספירות, אבל גם מתחלקות ל-3 קווים. בצד הימני, הקו הימני מתחלק לחסד ולנצח. מעל החסד גם חוכמה. חוכמה, חסד ונצח. בצד השמאלי זה בינה, גבורה ועוד.
העמוד האמצעי זה, זה נקרא דתי, דת תפארת יסוד. ואם יש הרבה אנשים זה גם מלכות דתיים. זה בעיה להיות דתי. אתה מוצא את עצמך בעמוד האמצע בלי שהגעת לקצוות שלך, זה בעיה. שלושת הקווים האלה נקראים תורה ועבודה וגמילות חסדים. הזוהר קורא להם חד אריך וחד קציר וחד בינוני. עמוד אחד הוא ארוך, הוא נמצא בצד ימין. עמוד אחד הוא עמוד קצר, נמצא בצד שמאל. ועמוד האמצע הוא בינוני. אלה שלושת העמודים שהאדם עומד עליהם ושכל העולם עומד עליהם. אני בעצם מבקש לרפא את החיים, אני מבקש לתרגל תורה, עבודה וגמילות חסדים. זה פלא גדול. אני מבקש לתרגל זוגיות. אני מבקש לתרגל אהבה. איך אני מתרגל את זה עם שלושת העמודים? אני מגלה את המתנה הזאת שנקראת חסד. המתנה הזאת שהייתה לי עכשיו. ואני מתחיל לחקור אותה. אני מגלה רגעים שבהם טוב לי, שהלב שלי שמח, והחלק שלי בתוכי שנקרא עבודה, מצלם אותם. מצלם. אומר, אוקיי, היה פה חלק טוב. אני מצלם אותו. זה נקרא לעשות עבודה עם הגמילות חסדים. הגמילות חסדים והעבודה עושים איזה בונדינג ביניהם, איזה שותפות כזאת. והעבודה מתחילה לצלם את רגעי החסדים. היה פה רגע של חסד, צלם אותו. אל תיתן לו לעבור. אתה לא מבין שחסד זה דבר לא מובן מאליו? איך אני יכול לזרוע חסד אם אני שם לב אליו? אני מזהה שבזוגיות הזאת היא טוב לי, אז אני צריך להגיד את זה לעצמי, וואי, ממש ממש טוב לי. אני לא רוצה לאבד את זה. כי אם אני לא יודע ופשוט אני זורם עם הטוב הזה, אז הטוב הזה הוא ילך לי כמו שהוא הגיע. כי זה ספיחין. אבל כשאני לומד לעשות את העבודה עם הטוב הזה, אני אומר, יש פה עכשיו רגע מדהים, אני לא רוצה לפספס את זה, אני ארשום את זה באיזה יומן, אני אזכור את זה בזיכרון שלי, אני רוצה להגיד שעם הבן אדם הזה היה לי רגע של דיבור של אמת. דיבור של אמת זה מרגיש מה זה טבעי, אבל זה כל כך לא טבעי. רגע של התעלות רוחנית זה מרגיש מה זה טבעי כשזה קורה, אבל זה כל כך לא טבעי. לפעמים יוצא לי שיר שעובר דרכי כזה, זה שיר חדש, אני אף פעם לא שם לב לזה. ואז פתאום, תמיד נראה לי שתמיד, הכרתי את השיר הזה תמיד. ואז השיר הזה, אחרי 5 דקות נעלם, ואז אני אומר, וואי, כל כך אהבתי אותו. איזה דבר זה, חבל שהוא עבר. עבודה אומרת לי, שים לב למה שקורה עכשיו. יורד לך שיר, תתחיל לזכור אותו, תתחיל לשיר אותו. אל תיתן לו פשוט ללכת משם. נעשה איתו איזה עבודה מסוימת. קרה לך רגע של טוב עם הבן אדם שלידך, תזכור איזה צורת חיים אתה רוצה איתו. הקו הארוך הוא הקו שנקרא גמילות חסדים, הוא מביא איתו רפואה. ארוך בעברית זה ריפוי. ארוכה ומרפא לכל תחלואנו ולכל מחובנו. זה מביא נקודה ארוכה, נקודה שהיא בעצם מביאה איתה המון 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 טוב. כשאני רוצה לחזק את החסד שבתוכי, לאפשר מקומות כאלה, לאפשר את העמוד הזה שנקרא גמילות חסדים, תחילת העבודה שלי זה להיות בארוכה עם עצמי. להיות רגע אחד בלי להלחיץ, בלי לדרוש, להבין שיש לי זמן יותר ארוך ממה שאני דורש כדי לאפשר לדברים לקרות. זה נקרא ארוך. אחרי זה מתגלה הצד השני שנקרא חד קציר, צד שהוא קוצר. קוצר את הדברים. ויאמר בועז לקוצרים, השם עמכם. בעצם הקוצר, מי שיודע בעצם לקחת את המקום הארוך הזה ולקצור אותו, זה עבודה מדהימה. זה פלא גדול. אם אני עובד רק עם המקום הקצר שבי, אני נהיה קצר רוח, ואני קוצר דברים שהם לא טובים לי. אבל אם אני לומד בעצם לקצור את מה שארוך, את מה שמרפא אותי, את מה שמטיב לי, אז קורה שם משהו אחר. בעצם אני לאט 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 קוצר את מה ששייך לי באמת. אני לא זורם עם המציאות, אני מקשיב לה, ואני מתחיל לגלות רגעים של חסד ולקצור אותם, להגיד זה
שייך לי, אני רוצה כזה. אני מסתכל על חבר ואני רואה שיש לו זוגיות טובה עם הזוגיות שלו, אני קוצר את הרגע הזה, אני אומר כזה דבר אני רוצה, אני מזהה אותו. העמוד האמצעי נקרא תורה, הוא נקרא עמוד בינוני, בינוני מלשון התבוננות. אני לומד להתבונן מתי אני עובד עם הצד השמאלי, ואיך אני עובד עם הצד, איך אני עובד עם הצד הימני, ואיך אני עובד עם הצד השמאלי. פלא גדול. זאת בעצם מתנה מאוד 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 גדולה, להיות בינוני, להתבונן. להתבונן וללמוד, זה נקרא תורה. התורה היא בעצם מאפשרת לי להצליח להסתכל על שתי הקצוות. העמוד האמצעי, הוא בעצם מבקש ממני להיות קשוב לשני העמודים. אחרי זה הזוהר אומר שצריך לכלול את כל הצד השמאלי בימין. הוא אומר צריך לכלול את השמאל בימין. מה זה לכלול את השמאל בימין? לכלול את השמאל בימין זה בעצם אומר שכל מה שאני עושה, כל העבודות שאני עושה, אני יכול לעשות אותן על צד שמאל ואני יכול לעשות אותן על צד ימין. כשאני עושה את הפעולות שלי על צד שמאל, אני בעצם קם בבוקר מתוך אשמה. אני עומד בזמנים מתוך עצבנות. אני מקיים את המצוות מתוך לחץ. כל זה בעצם לקיים את כל העבודה שלי על צד שמאל. זה לא חיים. החיים מגיעים מצד ימין. לכלול את השמאל בימין זאת אומרת, זה אומר שאני מאמין שאני יכול לעבוד את החיים, לעבוד בחיים שלי מכיוון אחר. אני יכול לקום בבוקר אם אני מציב לעצמי משמעות בלילה, למה אני הולך לפגוש. ממש לפתח התרגשות למה אני הולך לפגוש בבוקר למחרת. אני מתכנן לעצמי את היום בצורה כזאת שהיא תזיז לי משהו בתוך הלב, שיש שם משהו באמת של רצון שבשבילו שווה לי לקום. איזה תחושה אחרת זה לקום מתוך מקום שמשהו מרגש אותי, לבין לקום מתוך מציאות שמשהו מלחיץ אותי. זה משנה את הכל. לכלול את השמאל בימין, זאת אומרת שכל מה שאני עושה מצד שמאל, אני יכול להעביר אותו דירה לצד ימין. כל מה שאני עושה מתוך תחושה של דחקות, של אשמה, של מצפון, של האשמה, של לא בסדר, של כן בסדר, של צודק, של לא צודק, אני יכול להעביר את כולם דירה, את כל המקומות האלה. שמה שאני עושה, אני עושה מתוך רצון. נכון שאני יכול לעשות גם אותו דבר מתוך מקום שהוא לא רוצה, אבל אני מבקש להתרגל חיים. מה? בחירה. נכון. אחרי זה אני... כבר לא חי אותו. כן, זה... להצלם משהו ואני לא אקיים, זה שווה לי כאילו. אני יכול אבל... אתה שואל שאלה יפה. אתה אומר בעצם, אם אני מצלם את החסד הזה, אבל עכשיו אני לא מואב באף אחד, ואין לי כוח לראות בכלל אנשים, ואני עצוב. כן, נכון. אז קודם כל אני יודע, כשאני צילמתי את הרגע של החסד הזה, הרגע הזה שצילמתי אותו, הוא מאפשר לי קודם כל מציאות שאומרת לי לשם אני רוצה ללכת, קודם כל. כאלה חיים אני רוצה ללכת. אני בעצם מזהה שאם אני סוחב כבר כמה וכמה שבועות, כמה וכמה שנים על תדר לא נכון, אני צריך להגיד לעצמי, זה לא נכון לחיות ככה. קודם כל לדעת שמערכת המערכת הזאת שנבנתה ביני לבין הבן אדם של ידי, מערכת לא נכונה. כי אני מתקשר אליו, כי כבר לא דיברתי איתו יומיים, והוא כבר בטח מה זה נעליו. אז אני אומר, וואי, זה לא סיבה טובה להתקשר. ריבונו של עולם, איזה מין קשר נוראי זה. איך אני יודע שזה קשר נוראי? כי אני זוכר איך קשרים אמורים להיות. אבל אם אני לא זוכר, אני בטוח שקשר אמור להיות כזה דבר. בטח. עושים דברים שלא אוהבים, כי ככה החיים צריכים להיות. כשאני גדל בעצם על משפטים כאלה, אני בטוח שהחיים, האידיאל שלהם זה להיות מספיק סבל, שאני אוכל לעשות המון דברים שאני לא אוהב. ככל שאני אעשה יותר דברים שאני לא אוהב, אני אהיה בן אדם יותר בוגר. הנה תראה לפני שנתיים,
הייתי כזה אגואיסט, רק עשיתי דברים שאני אוהב, והיום אני כבר עושה 80% מה שאני עושה, אני לא סובל. תראה איזה בגרות, שתבח שמו. תראה איזה בן אדם בוגר. כן, אחרי זה אני אראה איזה בן אדם, אני אגיד לו, מה אתה עצלן? אני 80% ממה שאני עושה, אני לא סובל. תלמד ממני. וואו, תשמע, זה ממש עושה חשק. אתה מבין? ובעצם ברגע שאני מסתכל ואני אומר, אני לא עושה אידיאליזציה מלסבול. זה כבר דבר מאוד מאוד גדול. אחרי זה לשנות את זה למקום של הרפתקה, נכון, זה תרגול. זה לא הטבעי שלי, זה להתארק על המיטה ולקום בבוקר בבעלה, בצלצול של שעון, שדחיתי אותו כבר 8 פעמים, על זה שיצלצל לי עוד 10 דקות. ואז אני מקבל טלפון מבן אדם שאני מאחר לו, ואז אני קם. אני אומר לו, 5 דקות אני אצלך. אני מגיע אליו עם ריח נוראי מהפה, והרמון אשמה, אולי גם אני מוצא את עצמי בטעות קצת משקר לו, אני אומר לו, היו פקקים, או כל אלה דברים כאלה, אל תשאל איזה יום עבר היום. אבל בעצם אני אומר, זה לא חיים. שיקרתי. קמתי מאוחר כי אני סובל מהמפגש הזה, אני לא נהנה ממנו. ובעצם אני צריך לזהות למה. חלק מהמקום של התורה והעבודה היא קשורה למקום שאני לומד את עצמי ואני לומד לעשות עם זה עבודה. איזה מערכות יחסים אני צריך לחזק ואיזה מערכות יחסים אני צריך להחליש. יכול להיות בן אדם שאני נמשך לחברתו והוא הכי צבעוני בעולם, הכי וואו, איזה בן אדם. אור לגויים זה, משהו. אבל כשאני מסתכל בעיניים כנות עם הקשר שלי, אני קולט שהבן אדם הזה הוא חתיכת אביוזר בשבילי. הקשר בינינו הוא לא קשר טוב. כל הזמן יש שם אשמה, כל הזמן יש שם כאב. איזה מין קשר אני רוצה לעצמי? למה אני מאחל לעצמי כזה קשר? אני לא יכול לגלות לעצמי שאני במקום כזה, עד שאני לא מודע לזה שזה לא צריך להיות ככה. רבי שמעון בר יוחאי הוא מגלה לי את המתנה שאני יכול למצוא אותה רק כשאני מחליט שאני כבר לא רוצה לסבול. ואז בעצם אני מתחיל לחפש את עומק הדברים, את עומק הנשמה שלי, את עומק האישיות שלי, את עומק החיפוש שיש לי. בעצם זו מתנה מאוד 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 גדולה, היכולת שלי, אתה צודק, לא לעשות דברים בצורה מלאכותית. אבל אם אני אפילו הולך בלילה לישון, ואני בונה לעצמי משהו שיגרום, שייתן לי באמת סיבה אמיתית לקום אליו, אז התחושה תהיה אחרת לגמרי. יכול להיות שאני לא צריך לעשות את זה בלילה אחד, יכול להיות שזה ייקח לי כמה חודשים לגלות מה אני רוצה לעשות. כי שכחתי מה אני רוצה. כי אני כל כך שם את תשומת לב שלי למה צריך, ואני לא מונח בכלל במה הגוף שלי רוצה, במה הנפש שלי רוצה. כששואלים אותי מה אני רוצה, אז מיד אני אגיד משהו שאני מאמין בו, אבל זה לא מה שאני רוצה. זה לא מה שאני באמת רוצה. מה אתה רוצה? אני רוצה להתפלל על הבוקר, וואלה מגניב. גם הגוף שלך רוצה את זה? זה מדהים. אם באמת זה מה שהגוף שלך רוצה, זה מדהים. אבל אם לא, ובעצם אתה רואה שאתה לא מצליח לקום לתפילות האלה שאתה לא רוצה כבר המון המון זמן. אני בעצם מזהה מה גורם לי לקום ממקום אחר, לא ממקום של אשמה. איזה מערכות יחסים גורמות לי בעצם ליצור קשר יותר אמיתי, יותר נכון. זה נקרא חד אריך וחד קציר וחד בינוני. אני צריך את שלושת הממדים האלה. הממד הארוך, הממד הקצר, והמימד המתבונן. הקצר הזה אומר לי לקצור, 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 לקצור. המימד הארוך מאפשר לי להיות, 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 להיות. והמקום המתבונן הוא מלמד אותי מתי אני צריך לפעול ככה ומתי אני צריך לפעול ככה. מאיזה מקום אני צריך לפעול? מה מחיה אותי? זה פלא גדול לגלות מה מחיה אותי. מה? פשוט להיות אתה. כל הכבוד. יפה מאוד. קסים. קסים. אז באמת יש לנו מסע עמוק. שרבי שמעון בעצם, הגילוי, אני חושב שהוא מגלה לנו בזוהר, אחד מהגילויים הגדולים, זה שחיים זה לא דבר שמגיע באופן טבעי.
אהבה זה לא דבר שמגיע באופן טבעי. אני צריך לתרגל אותם. הלב שלי כשאני מגיע לגיל 20, 30, 40, 50, הלב שלי הוא בגודל מסוים, אבל הוא ניתן להרחיב אותו. ניתן להרחיב אותו. ניתן להרחיב את הגבולות, את האפשרויות, את היכולות. אבל בשביל זה אני צריך בעצם לעקוב אחריו, לראות מה הדברים בעצם גורמים לי, איפה הדברים יושבים. יש לנו תפילה גדולה בעומק הלב. להצליח לעבור מעמוד אחד לשלושה עמודים. מהמובן מאליו למתרגל. אני לא רוצה לחיות יותר על המובן מאליו. המובן מאליו הוא משאיר אותי בדיוק במקום שהייתי. גם אם החיים משתנים, אבל אני עדיין נשאר על אותו עמוד של חסדים שקורים מול החיים שלי. והמתרגל שבתוכי הוא מאפשר לי לעבור בתנועה אקרובטית נפלאה בין שלושת העמודים האלה כדי לחפש את האמת, כדי לחפש אחרי חיים. יש לנו בקשה ענקית בזכות נשמת רבי שמעון להיות אנשים חיים, כי שם ציווה השם את הברכה, חיים. פלא גדול. אנשים מדהימים יש פה, כולם בכזה הקשבה עמוקה. הרב כדאי לו בבישים, נכון. יש במה ניסים ש... נכון, נכון. והדחק הזה בעצם, רבי שמעון, הוא מלשון יכולת ההקשבה, יכולת השמיעה. יש פה שיר שיצא לי ניגון אליו, אשמח לשתף אתכם. שרנו אותו בהתחלה בניגון הידוע שלו. ויש לנו באמת את הבקשה הזאת שהחיים שלנו יקבלו גוון של חיים. בזכות בר יוחאי. כי לא תשכח מפי זרעו, ככה רבי שמעון אומר, שבעצם יש לנו בתוך ה-DNA זיכרון עמוק של מי אנחנו. אנחנו צריכים להאמין לכוחות האלה שנמצאים בתוכנו כדי לחזור אליהם. שבת ססון, חבר אחד.
יוחאי, אשרי יולדתך, אשרי העם, אין לומדך, ואשרי, ואשרי, העומדים על סודך, לבוש חושן, תומך באורך. תודה רבה.